מראיין 20 שנה בטלוויזיה אנשים על פוליטיקה וחברה, אני גיליתי פה דברים שהייתי אמור לדעת מזמן, אבל לא ידעתי. ואני עובר פה חוויה מטלטלת. כל הדברים ששומעים בחדשות ולא כל כך מבינים מה קורה, זה המקום להבין וגם להשפיע עליהם. אני חושבת שאם יש דבר שהוא חשוב ובסיסי כשרוצים להוביל שינוי, זה להבין איך המערכת עובדת. החוג למדיניות ציבורית בעצם זה החוג שמלמד סטודנטים לנהל מערכות ציבוריות. חוג שיותן כלים, זה חוג שמעודד גיבוש תפיסת עולם, מעורבות. מגיעים שרים, ראשי ערים, אנשים מובילי דעת קהל בארץ וגם לפעמים בעולם, כדי לשבת עם סטודנטים, להשמיע את דבריהם וגם להקשיב למה שיש לנו לומר. כ-98% מהבוגרים של החוג, לפי סקר שעשינו, למעשה עובדים בתחומים הקשורים למדיניות ציבורית, כשליש במנהל הציבורי, שליש בחברה אזרחית, וישר במגזר העסקי. כולם מציינים את התרומה של התואר ליכולות חדשות והשפעה במסגרת המקומות העבודה החדשים. הכלים שאני מקבלת במדיניות ציבורית וההבנה של תהליכים חברתיים, מגמות חברתיות, הם הכלים שישמשו אותי בעתיד כדי להוביל שינוי. במהלך הלימודים אנחנו נפגשים עם המון סוגים של אנשים שמעולם לא חשבנו שנפגוש אותם. מהמגזר העסקי, מהמגזר הציבורי, מנכ"לים של חברות, מנכ"לים של ראשי רשויות, נוצר פה איזשהו מארג של אנשים שאתה יכול ללמוד מהם המון. כשאתה בא ממגזר ציבורי אתה משוכנע שאתה יודע על מה התוכנית הולכת לדבר, אתה כבר ראית, אתה מכיר את הכנסת מקרוב, אתה מכיר את המוסדות מקרוב, ואז אתה מתיישב על ספסל הלימודים ומבין שאתה, כל מה שחשבת שאתה יודע, רק חשבת שאתה יודע. פתאום אתה לומד מה זה מונופול, ולא שלא ידעתי מה זה מונופול, פתאום אתה לומד מה זה תחרות משוכללת, מה זה כשלים כלכליים, אתה פתאום מבין הרבה דברים שדקלמת אותם פעם. אנחנו מלמדים את המקצוע, מי שמסיים אצלנו יכול להשתלב באלף ואחד מקומות אחרים. אנחנו נותנים תמיכה מאוד מאוד משמעותית בהתאם לבחירה של התלמיד, אם זה עמותות, אם זה רשויות מקומיות, אם זה משרדי ממשלה, או אם זה אפילו המגזר הפרטי. אני מציעה לבוא לחוג למדיניות ציבורית, בעיקר כי מאוד מאוד אכפת לסגל של החוג ולמרצים שנצליח. הם רוצים שנקבל ארגז כלים רחב ובעיקר מאוד פרקטי. מי שמסיים תואר שני במדיניות ציבורית ומקבל את התואר שלנו, יכול לגשת במגזר הציבורי לכל תפקיד, ויהיה הבכיר ביותר, התואר הזה מכשיר אותו. אנחנו יוצרים פה קהילה, וסטודנטים לדעתי נורא נהנים מזה. מצד אחד, הם עם אנשים מאוד מאוד מגוונים ועם רקעים שונים, אבל כולם שותפים לאותו רצון להשפיע ולהיות שחקן בעתיד.